שבת, קבלת ספר התורה, פתיחה שלו. זה נשאר אצלי, סליחה, אני מתנצלת אם אני נכנס למצלמות כמה זה כיף שיושבים כולם ביחד. אלה שבאו בזמן כבר מאתמול 30 להירצחו של ראש הממשלה לשעבר מר יצחק רבין, ובצד האבל שחווינו אותו כל החודש גם חגגנו אין מה לעשות, חוזרים לחיי היום-יום ולמציאות הטובה יותר או הטובה פחות. ואני חושבת שזה מאוד מאוד סמלי ומיוחד שדווקא לפני כשבועיים קיבלו ילדי הכיתה את ספר התורה ללימוד. והתורה במיוחד מלמדת אותנו שצריך לכבד איש את רענו ואהבת לרעך כמוך. התורה היא זו שאנחנו צווים להגות ולומר ולאי, מחנכת אותנו להיות אנשים טובים, חברים טובים, אם זה בין החברים או במשפחה, גם עם אנשים שאנחנו לא מכירים. אנחנו נלמד ממנה המון, בעיקר על דרך ארץ ומעשים טובים. ואני מקווה שתהנו מלימודי התורה. עכשיו אני לא ארבלו דיונים, אני רוצה שנתחיל בחגיגות. אני אמלא חלק מתפקידים של הילדים שחסרים, חלק קודם, מקווה שנפיס. הורים ואורחים יקרים, ברוכים הבאים. איש עשה שמחה היום כדי לשמוח ולראות לכבוד התורה הקדושה, לכבוד התורה העתיקה. היום שמחה ואורה לכבוד ספר התורה, בו כתוב על בריאת העולם, על גן עדן ואדם. על נוח ומבול המים, ועל יהודה להתגורר,
שלושת האבות, אברהם, יצחק ויעקב. והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום. החושך והאור. הרקיע שפרץ מתוך האמן והפקיע בפרס גבוה בתחול. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותעגל את הארץ, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים.
את ההר ואת הים, ונטע הרבה עצים, וגם שתל פרחים ודשא, שהפליאו את העין ויופיה.
הכנף אל השמיים, הנשארים הסנוניות והיונים. וכל הציפורים שלנו. ויהי ערב ויהי בוקר יום שישי. ויראו לו שמיים והארץ וכל צבאם, ויכל אלוהים ביום השישי מלאכה עשו. ויברך אלוהים את היום השביעי ויקדש אותו איש שבת וכל מלאכתו. בוא תבוא השבת. היא תבוא המלכה, אל ביתי הקטן. היא תביא מנוחה, להגיע, נעלה הנרות, נערוך השולחן, בשמחה נקדם את פניה. כי טובה השבת, נראה השבת, כי אמרנו הרבה, עייף נולד, כי זכינו לרבועה. כל נרות השבת, כל הבנות, Thank you.
הנה כוכב ועוד כוכב ניצב, חבל כי כבר הלכת שבת, חבל כי כבר יצא. ואבא שב מן התפילה, ודולק במנם של הבדלה. והצעיף בחבורה, מניף הנב עד לתקווה, מעיב הנב הדרך לך, שבת שלום ולברך. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו טוב. ברוך אתה אדוני, נותן טובה. שבזכותם הכל. מן ההתחלה ועד הסוף כמעט, ואני רוצה לומר לכם, לילדים הנחמדים, שהייתם נהדרים, אני רואה הרבה חגיגות, הרבה מסיבות, והמסיבה הזאת באמת הייתה מצוינת. אתם כולכם הייתם נהדרים, ואני בטוח שההורים שישבו כאן נהנו כמוני, וכל אחד הרגיש גאווה שהילד שלו משתתף בחגיגה הזאת. ואנחנו נלך הביתה מלאי שמחה, כי מן הרגע הראשון ועד הרגע האחרון הכל הצליח. אתם באמת הקשבתם יפה בחזרות, והנה הוכחתם שאתם נהדרים. וגפנית שכל כך חששה, הוא באמת חששה, וגם אמרה לי שהיא חוששת. הנה אני יכול לומר לה, בזכות העבודה הקשה של גפנית, והעבודה הקשה של רותי, והעבודה הקשה של ציפי שבאה לעזור בחגיגות, אנחנו כולנו, ואני בשם ההורים ובשם הילדים מודה לכולכם, שיהיה לנו רק ימים טובים כאלה. אמן. תודה למשה, ואני באמת רוצה להגיד שאני לא מתרגשת הרבה במשך החיים, כל הזמן רצים, אבל היום אני באמת מתרגשת, ומי שמכיר אותי באמת יכול לראות שמאוד חששתי, ואתם יודעים למה, אבל אני מאוד שמחה שהגענו לסוף הערב, ובאמת היה לי כיף עצום
לראות שאתם באמת יודעים להתנהג נהדר שאתם רוצים. אז באמת באמת תודה לכל הילדים שהיו נהדרים היום, ולהורים שעזרו ועפו וכל מה שהיה עשו. ואני מבקשת, ואני מזמינה רק את ההורים תחילה, לגשת לכיתה האחרונה ולהתקבל, ואחרי שכל ההורים יצאו, גם הילדים יוכלו להצטרף אליהם. אז בתיאבון לכולם, מקווה שנהנתם ולהתראה בשמחות.